שלום לכולם, התגעגעתי לכל מי שראה אותי קודם ונעים מאוד לכל מי שלא ראה אותי לפני כן. קוראים לי נתי קרנות, אני מנהל החווה החקלאית בחדרה. חווה חקלאית זה מין בית ספר, שבו אנחנו מלמדים בעיקר חקלאות כמובן, וסביבה ומדעים, וגם מולדת. היום נלמד מולדת. אז מה נלמד היום? כמו תמיד, שאת היישוב שלי אפשר ללמוד גם דרך החוויה שלי, דרך החלון או דרך הדברים שאני עושה כל יום. לשיעור הזה קוראים מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר. נלמד מהי תשתית ומה החשיבות שלה לחיים שלנו כל יום, וגם נלמד קצת על הרשות המקומית ועל תפקידיה. מה אנחנו צריכים? ותכף אני אתן לכם קצת זמן להביא את הדברים. אנחנו צריכים מאוד מאוד כלי כתיבה ומשהו לכתוב איתו, מחשב או טלפון שדרכו אתם רואים אותי, וגם מחפשים תוך כדי, מדי פעם אני אתן לכם רפרנסים, הפניות לדברים שכדאי שתשמרו גם לאחר כך. בסדר? אז אנחנו נותנים לכם דקה להביא את הדברים האלה. יאללה, לכו להביא. חזרנו, אני בטוח שיש לכם הכל, והנה הפעם הראשונה שתשתמשו במחשב או בטלפון. אני רוצה להציג לכם ספר שנכתב ב-1959, לפני 70 שנה, של נחום גוטמן, וזה ספר על תל אביב, העיר הראשונה החדשה בישראל. ובספר הזה נשתמש כדי לעשות איזשהו משחק, איזושהי התעמלות למוח לפני שנתחיל בשיעור ממש. אז זה הספר שלנו, אתם רואים ציור של תל אביב, תכף נראה אותו יותר מקרוב. ואתם רואים גם תמונות של תל אביב של פעם, התמונה התחתונה, אתם רואים את תל אביב שנייה לפני שהקימו אותה, זאת התמונה המפורסמת שבה מגרילים את החלקות, בעצם מגרילים מי יזכה בבית באיזה מקום. והתמונה העליונה, עוד נחזור אליה אחר כך, אבל ככה נראה אחד הרחובות הראשונים של תל אביב, שקוראים לו היום רחוב רוטשילד או שדרות רוטשילד, אתם מכירים אותו בוודאי. תכף אנחנו נתחיל בחידה. אני אסביר את החידה, ואני גם עוד מעט אעלה מהמסך, כדי שתוכלו להתמקד בחידה. אנחנו ניתן לכם 30 שניות לשאלה הראשונה. שימו לב לשאלה, אתם רואים את הציור של תל אביב הישנה, ובו אתם צריכים לסמן, תסמנו באיזה אות מייצג את זה, תרשמו לכם במחברת איזה אות מייצגת בתים פרטיים, ואיזה עוד? מבנה ציבור. מבנה ציבור זה מבנים או בתים שמשמשים יותר מבן אדם פרטי, שמשמשים קהל שלם. בסדר? אז יש לכם מעכשיו 30 שניות להפריד בין בתים פרטיים ומבנה ציבור מעכשיו. אני מקווה שהספקתם כי נגמר הזמן. החידה עוד לא נגמרה. אז עכשיו מסומנים לכם בתים פרטיים ומבנה ציבור. עוד מעט אנחנו נותנים לכם דקה. ובדקה הזאת אתם צריכים לסמן שוב על אותה, באותה מחברת שלכם, אבל איזה אות מייצג את כל אחד מהדברים הבאים. איפה יש רחובות? איזה אותיות או אות מייצגים רחובות, איזה אות, אות אחת זה רמז, מייצגת את פסי הרכבת, באיזה אות נמצא מגדל המים, באיזה אות נמצא בית הספר, ובאיזה אות נמצאת העיר העתיקה
שקוראים לה עד היום יפו, שלידה הוקמה העיר החדשה תל אביב. אתם מוכנים? יש לכם דקה מעכשיו. הזמן נגמר, ועכשיו אנחנו בתשובות. מה שהספקתם, הספקתם. אז בואו נראה את הבתים הפרטיים שבתמונה. נראה אם סימנתם אותם נכון. אלה רק חלק מהבתים הפרטיים. אתם רואים את כל מה שסימנו בצבע? ליד א', ליד ב', ליד ה'. כל אלה בתים פרטיים, אותם בתים שהוגרלו בתמונה שראינו קודם. יש עוד גם בצד שמאל של של א', יש עוד בתים פרטיים, ויש בית אחד שיכול להיות שסימנתם אותו בתור בית פרטי ויכול להיות שלא. אתם רואים? הבית שמסומן בדלת. לא סתם מי שחשב שאולי מבנה ציבור, כי הוא קצת יותר גדול וקצת יותר מפואר, הבית הזה היה בית של איש שקראו לו מאיר דיזינגוף. הוא היה ראש הוועד ואחר כך ראש העיר הראשון של תל אביב. ואחרי שהוא נפטר, הבית הזה הפך להיות הבית שבו הוצהרה עצמאות מדינת ישראל. זה היה מוזיאון ישראל, והיום הוא מוזיאון העצמאות. זאת אומרת, זה בית פרטי שהפך להיות מבנה ציבור. בואו נראה קצת מבנה ציבור. העיר העתיקה של יפו, בצד שמאל למעלה, אתם רואים, צבענו אותה בצבע אפור, רואים שהיא עיר צפופה, היא גם על נמל, היא על הים, בגלל זה יש שם עיר. מה עוד סימנו? ביקשתי מכם למצוא את הרחובות. קו אדום אחד או ורוד מסמן את רחוב הרצל. עד היום יש שם את רחוב הרצל. קו האדום השני שמופיע עכשיו מסמן רחוב או סדרות שהם סדרות רוטשילד עד היום. לפני 10 שנים היו שם אוהלים, אבל זה סיפור אחר, לא ניכנס לזה עכשיו. מה עוד יש לנו בתמונה? נחום גוטמן כותב שהקו היחיד שהוא העביר בסרגל במפה אלה פסי הרכבת שצבענו בחלק התחתון של התמונה. מי מצא את מגדל המים? אלה כבר מבני ציבור, ממש. תסתכלו בצד ימין של התמונה, איפה שהאות ג' מופיע מגדל המים, שהוא מבנה מאוד מאוד חשוב בשכונה או בעיר חדשה, כי בלי מים כמובן אין חיים. בית הספר, קצת מתחת לשמש, תסתכלו טוב, זאת הגימנסיה הרצליה, ולא סתם זה הבניין שאולי הכי גדול, הכי מפואר, מצויר, הכי יפה בציור. בית הספר נחשב לפחות בעיני נחום גוטמן למבנה המרכזי של העיר החדשה תל אביב. יש עוד כמה דברים בתמונה שלא היו בחידון, אבל אני רוצה להתייחס אליהם. בסדר? בתמונה שראינו כבר קודם, ואתם רואים גם עכשיו, זו תמונה של סדרות רוטשילד, היא צולמה, אם תסתכלו במפה, היא צולמה בדיוק מהמקום שבו עומד הבן אדם שבמרכז התמונה. והבית שמסומן באות י' שעכשיו אני מסמן אותו גם במפה במשולש, זה בדיוק הבית המשונה שבאמצע סדרות רוטשילד מאחורי חמשת האנשים, 3 מבוגרים, 6 אנשים ו3 ילדים. זה היה הקיוסק הראשון. פה אנשים שטיילו בסדרות רוטשילד עמדו ושתו גזוז. ממש המקום בילוי הראשון של תל אביב. ולא התייחסנו לבן אדם הגדול שממנו צולמה התמונה, לפי גוטמן קוראים לו שמואל, ולשמואל, כמו שאתם רואים, ואם אתם לא רואים, תסתכלו טוב טוב, יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בחיי העיר תל אביב. אתם רואים מה יש לו ביד? לשמואל יש מטאטא ביד. וזה אולי היום נשמע קצת מוזר, אבל בציור של נחום גוטמן את העיר הראשונה, הבן אדם היחיד שבעצם מצויר בציור, והוא גדול ומרכזי ממש באמצע התמונה, הוא מנקה הרחובות. לא יודע אם מישהו היום כשהוא היה מצלם או מצייר עיר, היה מתייחס למנקי הרחובות.
אבל שמואל באמצע התמונה, מאוד מאוד חשוב, בתקופה ההיא שהרחובות עוד לא היו אספלט, הם היו בסך הכל חול כבוש, אז היה חייב מישהו לטטא את החול כדי שלא יחסה את העצים הצעירים, וזאת תל אביב של התחלת הדרך. ככה נראית עיר בתחילת הדרך, מאז עברו 111 שנים. איך זה קשור לשיעור שלנו היום? זמן להוציא את המחברת, זמן להוציא כלי כתיבה, ולצייר טבלה שיש בה שלוש עמודות. ושורות, לפחות חמש, אני מציע להשאיר שורות, כמו השורות שיש במחברת. בעמודה בצד ימין, בבקשה לכתוב למעלה, מה אני עושה. וזה קיצור של מה אני עושה במהלך כל היום, כשאני קם בבוקר ואחר כך. בסדר? למשל, נתתי לכם דוגמה ראשונה, כשאני קם בבוקר, אני מקווה שגם אתם באיזשהו שלב שאתם קמים בבוקר, אני מצחצח שיניים. זכרתם מצחצח שיניים? בעמודה השנייה, אתם כותבים בכותרת, במה אני משתמש, והמשמעות של העמודה הזאת היא, מה אני צריך בשביל להצליח צחצח שיניים כל יום. אז אני מניח שמברשת שיניים זה נכון, מה עוד אני צריך לצחצח שיניים? תחשבו על זה, אני הולך לאמבטיה או למקלחת, עומד מעל הכיור, ומה אני צריך? כן, בלי מים יהיה לי מאוד קשה לצחצח שיניים, זה נכון. וצחצחתי, עשיתי כמו הילד הזה, ואני צריך לשטוף, ותחשבו שאם אין בכיור חור שינקז את המים, יהיה לי מאוד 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 קשה לעשות את הפעולה הזאת. אז זאת דוגמה למה שאנחנו עושים בטבלה הזאת. אנחנו נעשה פה עוד דוגמאות לעוד חמש פעולות, שאני עושה בכל יום, ונבין למה אנחנו זקוקים כדי להצליח לבצע אותה, ממש פעולות בסיסיות, יומיומיות. הלאה. צחצחנו שיניים, מה עכשיו? כן, אני יודע. גם הילדים שלי, דבר ראשון או שני, לפעמים לפני שהם צחצחים שיניים, בודקים הודעות, חס וחלילה לא מישהו הציע ניסויים בלילה כשלא הייתי ער וצריך עכשיו וזה, אבל מה אני צריך בשביל שזה יעבוד? אני פותח את הטלפון, מקווה שהוא לא היה פתוח בלילה ושהוא לא ליד הראש לכם בלילה כי זה לא בריא, פותח את הטלפון בשביל שאני אצליח לראות איזה הודעות שלחו לי בלילה, אני חייב. רשת סלולרית, נכון? בלי רשת סלולרית המכשיר הזה לא שווה כלום. דוגמה שנייה. אנחנו הולכים לדוגמה השלישית. צחצחנו שיניים, בדקנו הודעות, אני מאוד מקווה שבשלב הזה אכלנו משהו, ואנחנו הולכים או נוסעים לבית הספר, ובאמת אני מקווה שכשתראו את השיעור הזה, זה כבר יהיה בבית הספר. או אחרי שחזרתם מבית ספר, אבל שהגעתם לבית ספר ביום הזה, זה אומר שאנחנו כולנו בריאים ושמחים. בשביל להגיע לבית ספר, אני מכיר שתי דרכים עיקריות, או ללכת לרכב על אופניים, או לנסוע בהסעה. ככה או ככה, אני צריך שתהיה לי דרך ללכת בה. זאת אומרת, אני צריך שתהיה לי מדרכה, אם אני הולך בעיר שלא יהיה לי מסוכן, ושיהיו לי מעברי חצייה, כמו שאתם רואים בתמונה, או שתהיה לי הסעה. שימו לב לאנשים שבתמונה, תסתכלו טוב בתמונה, האנשים שבתמונה לא כולם יכולים לרדת מהמדרכה לכביש. סימנו באליפסה צהובה את הסף של המדרכה. אמא עם עגלה, או מישהו על עגלה, כיסא גלגלים, יתקשה מאוד לרדת מהמדרכה לכביש. הדרך צריכה להתאים. גם לא, בשביל שהוא יוכל להגיע ממקום למקום בעיר. ושוב אמרנו שאם אני גר רחוק מבית הספר, נניח אם אני גר במועצה אזורית, אני חייב הסעה, אחרת אני יכול ללכת 6 שעות ולא להגיע לבית הספר. דוגמה הבאה. אני מקווה שבימים האחרונים ובכלל, אתם עוזרים גם בפעולות שצריך בשביל שהבית יתפקד. אצלנו בבית, חלק מהילדים שוטפים כלים, חלק מפנים את המדיח, חלק מפנים את הזבל. ואנחנו אוכלים, אנחנו הרבה בבית עכשיו, אז יש לנו גם הרבה זבל, צריך לקחת את השקית זבל מהפח, לשים אותה בפח הגדול. אבל מה אנחנו צריכים מזה, בשביל זה חוץ משקית? כמובן, אנחנו צריכים מערכת של פחי אשפה ברחוב, בשכונה, תסתכלו בפחי ההשפעה בשכונה, תראו שהם לא כולם באותו גודל, יש פחים של בית, שהם בדרך כלל בגודל מסוים, ויש פחים שכונתיים שהם הרבה יותר גדולים, מה שקוראים הגדולים צפרדעים, וזה לא מספיק שיש פחים, נכון? כי אם לא היה מי שיפנה את הפחים, אז הם היו מתמלאים ומתמלאים ומתפלאים, ומתחילים להישפך. ולכן חשוב מאוד שיש איזשהו מערך,
איזושהי מערכת שדואגת לפינוי האשפה. עוד דוגמה אחת. למדנו, צחצחנו שיניים, בדקנו הודעות, זרקנו את הפח, מותר גם ליהנות, נכון? אחרי הצהריים אני רוצה ללכת לשחק עם החברים שלי, בשביל זה אני צריך שיהיה לי איפה לשחק עם החברים שלי. והנה אנחנו ממלאים את השורה החמישית בטבלה שלנו. שיהיה לי לאן ללכת, אני צריך פארק או גן שעשועים, או מגרש אם אני אוהב לשחק כדורגל או כדורסל. ותכף אנחנו מגיעים לשאלה, מי אחראי שיהיו לי כל הדברים שאנחנו צריכים? זה בעצם מה שאנחנו עושים בשיעור הזה היום. נכון, אנחנו עושים המון פעולות ביום-יום, נתנו דוגמה רק לחמש מתוך הפעולות האלה. בשביל שאנחנו נצליח לבצע אותם, בשביל שהחיים שלנו יוכלו להתגלגל בשגרה שלהם, אנחנו צריכים שיהיו הדברים שמאפשרים את הפעולות האלה. לדברים האלה קוראים תשתית ביחיד או תשתיות ברבים. התשתית היא הבסיס של הפעולות שאני עושה. בשביל לצחצח שיניים אני צריך תשתית של מים וניקוז. זוכרים? שיהיה מים בברז ושהמים יוכלו לזרום אחר כך עם המשחת שיניים לאנשהו ולא להישאר אצלי בכיור. בשביל שאני אוכל להשתמש בטלפון שלי, אני חייב תשתית של תקשורת, אנטנות וחברה שנותנת הספקה של תקשורת. בשביל להגיע לבית ספר, דיברנו אז אנחנו צריכים תשתית של תחבורה, שהיא גם הכבישים והמדרכות שמאפשרים לי להגיע בביטחה, וגם ההסעה, אם אני לא מגיע ברגל לבית ספר, אבל גם אני צריך בית ספר. זאת אומרת, אני צריך שיהיו לי כיתות ואולם ספורט, אני מקווה, וחדרי לימוד מיוחדים, ומגרש בבית ספר. זו גם תשתית, שקוראים לה תשתית חינוך, ועוד לא דימרנו על זה שאני צריך מורים. אז גם זו סוג של תשתית שאני חייב בשביל חיי היום-יום שלי. בשביל לזרוק את ההשפעה, דיברנו על זה, תשתית שקשורה לאשפה ולזבל, קוראים לה לפעמים גם תשתית של תברואה. במילה יפה או תשתית אשפה. ובשביל לשחק בחוץ, אני צריך שתהיה תשתית של פנאי ביישוב שבו אני גר. שיהיו גני משחקים, שיהיו מגרשים, שיהיה סקייט פארק במקומות מסוימים. מישהו צריך לעשות את זה. בואו נחזור רגע. תשתית, אמרנו, תשתיות זה המערכות שנמצאות בבסיס של החיים שלנו ביישוב שבו אנחנו חיים, ובלעדיהם קשה לנו מאוד, אולי אפילו בלתי אפשרי, לעשות את הפעולות היומיומיות שאנחנו רגילים לעשות, חלקם חיוניות ממש, כמו לזרוק את הזבל, תחשבו מה היה קורה אם לא היה תשתית של אשפה, כן, היינו טובעים בזבל של עצמנו, וחלקם אולי לא חיוניות, אבל נורא חשובות לנו, כמו לשחק אחרי צהריים, אם אין לי איפה לשחק. אני מטפס על הקירות בבית, או מרביץ לאחותי, או אחותי מרביצה לי, בכל מקרה זה לא נגמר טוב. בואו נמצא את התשתיות, נחזור שוב 110 שנים אחורה, 111, ונמצא את התשתיות בתל אביב. אנחנו מסתכלים על הציור של נחום גוטמן, על המפה, ומחפשים את התשתיות. תשתיות מים וניקוז. זוכרים את מגדל המים? בצד ימין, מסומן בלבן. אז הנה תשתיות של מים וניקוז. אם תלכו מהציור של מגדל המים שמאלה, עד קצה הרחוב, עד קצה שדרות רוטשילד, תראו שבסוף יש גם מין בריכה כזאת שמשתמשת בתשתיות המים שבאות ממגדל המים. תשתיות תחבורה, זוכרים? יש פסי רכבת שצבועים עכשיו בצבע בקטע הצפוני של המפה. תשתיות תברואה, זוכרים את שמואל? פעם כל המערך של הפחי השפעה, והפינוי שלהם, כל המסעיות שסוחבות לנו את הזבל, היה שמואל כזה שמטטה את הרחובות. תשתית החינוך, זוכרים את הגימנסיה? שנחום גוטמן צייר אותה כבניין הכי חשוב, הכי משמעותי בעיר החדשה. ותשתיות פנאי, כבר אז, סימנו עכשיו בצבע את שדרות רוטשילד, אתם רואים שם ספסלים ובריכה קטנה ועצים שאחרי כמה שנים הפכו להיות עצים מאוד גדולים, הפיקוסים והשקמים הגדולים של תל אביב. מי שילך היום בסדרות רוטשילד יהיה לו ממש נחמד ונעים לשבת שם. וגם הקיוסק, זה חלק מהתשתיות של הפנאי. כל הדברים האלה היו כבר בתל אביב של 1909, 10, 11, 12. ממש בשנים הראשונות שלה. ועכשיו אנחנו לטור השלישי בטבלה שלנו.
שאותו חשוב מאוד להכיר. אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, הבנו שלמה שקורה, למה שאנחנו משתמשים בו בשביל לעשות את הפעולות היומיומיות, קוראים תשתיות, אבל מי אחראי שיהיו לנו את התשתיות האלה? בשביל לצחצח שיניים, הפעולה הכי פשוטה, שאסור לשכוח לעשות בבוקר, אנחנו צריכים שמישהו ידאג לזה שבאמת המים יזרמו מהכיור לצינור, ומהצינור הם יזרמו למערכת שמנקזת את כל המים של כל השכונה, שגם יורדת מהבתי שימוש. נכון? זה לא פשוט. אותו דבר, מישהו צריך לאשר לחברות הסלולרי להקים אנטנות ולתכנן ככה שלא יהיו 4 אנטנות אחת ליד השנייה, זה יכול להיות מסוכן. מישהו צריך לדאוג לזה שיהיו בתי ספר ומספיק כיתות ומספיק סייעות ואב בית בכל בית ספר. מישהו כמובן צריך לדאוג שההשפעה תפונה בזמן ושהפחים יהיו מספיק גדולים, ובמקומות מסוימים כבר שאפשר יהיה להפריד השפעה מסוג אחד, נניח מזון, והשפעה מסוג אחר, נניח אריזות. לכל הדברים האלה אחראית הרשות המקומית. הרשות המקומית זה הגוף שאחראי על החיים שלנו, האנשים ביישוב. לפעמים קוראים לה עירייה ולפעמים קוראים לה מועצה. רשות מקומית, אם אנחנו רוצים הגדרה מאוד מאוד פורמלית, מאוד רשמית, זה גוף שתפקידו לנהל את היישוב ולספק את הצרכים של היישוב. כמו שיש בחירות לכנסת, גם לרשות המקומית יש בחירות. אנחנו התושבים, או ההורים שלכם, בוחרים את ראש הרשות ואת האנשים שיושבים במועצת הרשות, מועצת העיר או המועצה המקומית, אנחנו בוחרים אותם בבחירות. למועצה הזאת, לרשות בעיר, שהוא יישוב גדול של אלפי, עשרות אלפי, או אפילו מאות אלפי תושבים, לרשות קוראים עירייה. אם אתם גרים בחיפה או בסכנין, לרשות שלכם קוראים עירייה. ביישוב קטן של מאות או אלפים בודדים של תושבים, לרשות קוראים מועצה מקומית, ואם אתם גרים במושב או בקיבוץ, יכול מאוד להיות שיש כמה מושבים וקיבוצים שמאוחדים ביחד ולרשות שלכם קוראים מועצה אזורית. אני מהחווה החקלאית בחדרה, נכנסתי לדף הראשון באינטרנט של עיריית חדרה, בואו נראה רק מה אפשר ללמוד ממנו. אם אתם רוצים תוך כדי, אתם יכולים לכתוב עיריית חדרה במחשב או בטלפון בגוגל ולהיכנס יחד איתי, אבל לא חייבים. אם מספיק לכם מה שאני מראה, זה גם טוב. מה אנחנו לומדים כבר מהדף הראשון? רק מהכותרת בעמוד הבית. אני רואה שיש פה הרבה שפות, נכון? יש פה רוסית ואנגלית וצרפתית ואמהרית. ואחרי השפות השונות, שזה אומר שכל אחד שדובר או קורא שפה אחרת יכול ללכת לשפה שלו, אני רואה שיש משהו שהוא חירום ומוקד 106 שנדבר עליו, ואני בחרתי להיכנס למקום של אגפי העירייה. ואנחנו רואים כל מיני אגפים שיש בעירייה. שפע זה שיפור פני העיר, זה ראשי תיבות, ובמילים אחרות זה האגף שאחראי על הזבל ועל הפינוי שלו ועל הגיזום של העצים, ושיהיה נעים להיות בעיר גם על הגני שעשועים. אגף אכיפה וביטחון אחראי על זה שלמשל, אף אחד לא פותח פתאום חנות באמצע הכביש, מפריע לתנועה ומסכן אותנו. אגף החינוך ברור למה הוא אחראי או אחראי לגנים ולבתי הספר בעיר, וגם לפעמים לפעילות אחר הצהריים. אגף הנדסה אחראי על התכנון. אגף מאוד חשוב, נדבר עליו קצת בהמשך, וכולי וכולי וכולי. איך זה שוב קשור לחיים שלנו? כי הכל צריך להיות קשור לחיים שלנו בשביל שנבין אותו. זוכרים את מוקד 106? בשביל להבין, צריך שוב לחזור למה התפקיד של העירייה או הרשות שאני חי בה. דבר ראשון, לא ראשון בסדר, אבל שחשוב לזכור שהעירייה אחראית לתכנן את היישוב. חלק גדול מהיישובים בישראל, רובם בעצם גדלים ומתפתחים, כי גם האוכלוסייה, מספר האנשים, הולך ועולה. זאת אומרת, יש יותר אנשים, ועוד 10 שנים יהיו עוד יותר אנשים, וצריך לתכנן להם בתים וכבישים וחנייה ומוסדות חינוך, בתי ספר, גני ילדים, ואזור מסחרי וכולי וכולי. אז זו אחריות מאוד חשובה של הרשות לתכנן את היישוב. דיברנו על תשתיות, רוב השיעור הזה הוא על תשתיות. לרשות יש אחריות על תשתיות.
גם אם במקום שאתם גרים בו, המים מגיעים מאיזה חברת מים שהיא לא הרשות, הרשות אחראית לבחור את חברת המים. זאת אומרת, אחריות הרשות, למשל, אנחנו חוזרים לצחצוח השיניים, זה שתמיד יהיה לכם מים נקיים בברז, ושתמיד הצינורות שמנקזים את הברזים והכיורים והאסלות שלכם, תמיד הם יזרמו ולא יהיו סתומים. זה אחריות הרשות. כמובן, אחריות הרשות זה לתקן נזקים במידה ויש. למשל, זוכרים את הדרך לבית ספר מקודם? וזוכרים שבדרך לבית ספר לא כל אחד יכול לעבור, בגלל שאנשים עם מוגבלות או אמא עם עגלה, קשה להם מאוד לרדת מהמדרכה לכביש, אז גם לנו יש תפקיד במקרה הזה. מוקד 106 קוראים לו ככה, באופן מפתיע, כי יש שלוש ספרות שאני מחייג בטלפון, 106, ועונה לי המוקד העירוני או של המועצה, שתפקידו לשמוע אם יש איזה שהן בעיות ולתקן אותן. ואם יש אצלכם ביישוב מדרכה שלא מאפשרת לאנשים שצריכים להשתמש בכביש ובמדרכה לרדת אליו, נסו להתקשר למוקד 106 ולהגיד. כמובן, אם יש מפגע אחר, אם חס וחלילה ראיתם נחש ונבהלתם, אם יש עץ שעומד ליפול, אם יש בור בכביש או במדרכה, תתקשרו למוקד 106, זה התפקיד שלו, זה אחד מהתפקידים של הרשות, לדאוג לזה שהחיים שלנו יוכלו להמשיך בביטחון ובנוחות. בואו נתחיל לסכם. היום הכרנו תשתיות ביישוב, למדנו את המילה תשתית וניסינו להסביר מה היא אומרת. אלה המערכות שהן הבסיס לכל מה שאנחנו עושים. נתנו דוגמה של מים וביוב ותקשורת ותחבורה וחינוך ופנאי וגם פינוי אשפה. למדנו שמי שאחראי לתשתיות היא הרשות המקומית. היא אחראית לחיים השוטפים והתקינים של היישוב ולתכנון שלו. למדנו גם שהתושבים, זאת אומרת, אנחנו בוחרים את ראש הרשות ואת חברי המועצה, ואנחנו גם משלמים מיסים לרשות בשביל שיהיה למועצה או לרשות כסף לדאוג לכל הדברים האלה, לתכנן ולדאוג לתשתיות. למס הזה שאנחנו משלמים, תשלמו את אמא ואת אבא, לרשות קוראים ארנונה. מה עוד למדנו היום? למדנו שגם עיר קטנה, התמונה בצד ימין, עם שני רחובות בסך הכל, בית ספר אחד, מגדל מים ואיש אחד שתפקידו לטטא את הרחובות, גם עיר כזאת הופכת תוך 110 שנים לעיר ענק שנכנסים ויוצאים ממנה יותר ממיליון אנשים ביום. רואים את הבניין שמסומן בצהוב בתמונה השמאלית? זה כל בו שלום, מגדל שלום היום, ולצערנו, זה מה שקרה לבית הספר הראשון של תל אביב. הבניין, שהיה בעיני הצייר כל כך יפה, הוא כבר לא כל כך יפה, הוא נהרס, ועליו נבנה לפני בערך 40 שנה, מגדל שהיה אמור להיות אז הכי גבוה במזרח התיכון. היום הוא בניין משרדים וקצת מסחר, אבל בניין בית הספר הישן איננו עוד. זה גם אחד מתפקידי הרשות שלא דיברנו עליהם היום, אולי בשיעור הבא, לדאוג לזה שגם כשהעיר מתפתחת וגדלה, והרחובות שהיו מכוסים בחול הופכים להיות רחובות סוענים, גם אז לשמור על המבנים ועל חלק מהאופי הייחודי שהיה ליישוב בהתחלת הדרך שלו, קוראים לזה שימור. כמעט סיימנו. בשביל לראות עם עצמכם שזה עבד, ושאתם יודעים למצוא תשתיות לבד, אני מציע, אחרי השיעור, להשלים את הטבלה, תמלאו לפחות עוד שלוש שורות של עוד שלושה דברים שאני לא הצלחתי לחשוב עליהם, אבל לכם הם נורא ברורים, של דברים שאתם עושים במהלך היום, כל יום. רשמתם משהו? תכתבו שוב, כמו שעשינו לגבי חמש הדוגמאות, מה התשתית של הדבר הזה, של הפעולה הזאת שאתם עושים, למה אני זקוק כדי לבצע את זה. בסדר? אני לא אגיד למשל מה, אתם תמצאו לבד, אתם יכולים לעזר בכל מי שסביבכם. אז עוד שלוש דוגמאות לפחות, ואז תזכרו מי אחראי בעירייה או במועצה שהדברים האלה באמת יעבדו. תודה רבה, ובריאות לכולם, שמחה גדולה, להתראות.